אני מנסה לתת לך דוגמה, לדוגמה הספציפית שהבאת, שההפך, אם אתה, השלילה של ההפך הוא לא בהכרח חיוב של הקודם. אז מה ההפך של זה? רגע, אני רק מסביר לך למה, בוא תבין את השכל שוב בדבר. שנייה, להביא משהו ויש... תראה, אם אתה ממקד את השאלה, כי זה גם תרתי משמע, השאלה של להביא לך משהו היא גם יכולה להיות הרבה משמעויות. אם אתה שואל מישהו, האם אתה מוכן שאני אביא לך משהו? כן או לא? נגיד. אבל לפעמים להביא לך משהו, לפעמים התשובה היא לא בכן ולא. זאת אומרת, אם התשובה היא בכן ולא, אז אפשר להגיד, אם יש לנו רק שתי אופציות של תשובה, אז צריך לומר שאם אתה אומר למישהו להביא, סליחה, אם זה כן ולא, נגיד, לשים סוכר, יש כן ולא. נכון. אמרת שגם אתה לא משנה, אבל בעיקרון יש יותר את הכן ולא. כאילו, מה אתה מעדיף? אם או בלי? לשים לך ממרח או לא לשים, כאילו, אם מים חמים או בלי מים חמים, אין פה הרבה אופציות. אז פה אתה יכול להגיד, לא לשים לך מים חמים או לשים לך מים חמים. זה עוד יכול להיות הגיוני להפך. אבל יש מצבים שזה לא תמיד כן ולא. נגיד, להביא לך משהו? אז עוד פעם, אז שאלה מה מהות השאלה. אם מהות השאלה היא, נגיד, האם אתה צריך שאני אביא לך משהו, יש כן ולא. עכשיו יש נגיד לדוגמה, להביא לך משהו, מה שאלה, אתה מעוניין שאני אביא לך משהו, או אני יכול להביא לך משהו, או בא לך שאני אביא לך משהו, או מתחשק שאני אביא לך משהו, יש שם מילה חסרה. ולכן, אם אתה תגיד למישהו, תגיד לי, לא להביא לך משהו, אז זה כאילו, האם יציק לך שאני אביא משהו? אז הוא יכול להגיד לך לא. אבל עדיין אם תגיד לו, להביא לך משהו, גם אגיד לך לא. שזה כאילו אומר, להביא לך משהו, לא. אבל אם אתה רוצה, תביא. אבל אם תגיד לו לא להביא לך משהו, הוא גם יכול להגיד לך לא. כי מה שאני בא להגיד עוד פעם, שימו לב לחידוד של הדבר. אם השאלה, התשובה עליה היא בכן ולא, אז אתה יכול להגיד משהו, וגם תשאל את ההפך שלא תהיה לזה אותה משמעות. אבל לפעמים זה לא כן ולא. לפעמים יש יותר מכן ולא. אז קודם כל בדרך כלל יש יותר מכן ולא, כי יש כן, לא ולא משנה. בסדר? אבל במקרה הספציפי הזה, הוא שונה ממקרה רגיל של לשים סוכר, כי גם בלשים סוכר אפשר להגיד כן, לא ולא משנה, גם שם יש כן ולא ולא משנה. אבל במקרה הספציפי של להביא לך משהו, לדוגמה, זה יש, השלוש אופציות הן הרבה יותר, יש, השלוש אופציות הן הרבה יותר פעילות מאשר נגיד בלשים סוכר, כי בלשים סוכר יש כן ולא ואולי, או לא יודע, תבחר אתה. אבל בנושא הספציפי הזה יש יותר משלוש אופציות כי חסרה מילה. כי השאלה לא מוגדרת, להביא לך משהו, אם השאלה הייתה מוגדרת יותר, אז יש תשובה יותר ברורה, כן או לא, אבל השאלה עצמה לא מוגדרת כל כך, אתה מבין? למה, מה חסר פה הגדרה? כי אתה אומר להביא לך משהו, מאיזה בחינה? מבחינת צורך, מבחינת רצון, מבחינת עניין, מבחינת, מאיזה בחינה? מאיזה הקשר? להביא לך משהו באיזה הקשר, באיזה עניין, באיזה זה כאילו, עבור איזה, עבור ביחס לאיזה מטרה. כי להביא לך משהו זה יותר תיאור של פעולה, אבל לא כאילו, יכולות להיות הרבה תשובות לשאלה הזאת. כן, אבל, לא, אם, כל מיני וריאציות יכולות להיות. ולכן פה, לא בכך שאם מישהו יגיד לך להביא לך משהו לא, אז שאני תגיד לו לא להביא לך משהו שהוא יגיד לך כן. מה, נדבר? יש כאילו, יש שתי סוגות שאלות. יש שאלות שהן מוגדרות יותר ויש שאלות פחות מוגדרות. השאלה הזאת היא סוג שאלה שהיא פחות מוגדרת. ממילא, התשובות יכולות להיות יותר מגוונות. לעומת בשאלה מוגדרת יותר, כמו להכין לך, לשים לך סוכר או לא, ששם האפשרויות הן שתי אפשרויות, או שלוש. שזה יותר שתיים. יותר מצומצמות. כן. ממילא, ההפך שלה יכול להיות שונה. יכול להיות שונה. כי זה לא בהכרח ההפך. זה אין לה יותר מסוים. כי התשובה היא לא בכך בכן ולא. אם התשובה הייתה בכן ולא, זה היה משהו אחר. טוב, הבנת את זה? כן, נגיד, יש נגיד שאני שואל, הבנת את זה כי יש או הבנת או לא הבנת? נגיד. יש כן משהו. ולא. לא, לא הבנת את זה? אוקיי, דבר. שנייה רגע. אבל מה ששמתי לב, שאני אומר, אם היה מובן ברור שצריך להבין נגיד בשאלה הזאת, אז אין שאלה, נכון? אין שאלה. אם ברור משהו, אני לא שואלים. לא, אם ברור שצריך להביא את הכל נגיד, להביא הכל, אני צריך להביא הכל נגיד. נגיד שיש מסיבה, אתה צריך להביא הכל. הכל, אז אין שאלה, נכון? את מי אתה שואל אם להביא משהו? נכון, אין שאלה. עכשיו, מצד שני, אם אני לא צריך להביא כלום, גם אין שאלה. לא, אתה יכול לשאול מישהו.
לא להביא משהו? כאילו יש כבר משהו שהביאו ואני לא צריך להביא אותו? כאילו, שנייה, אני רוצה... זה יכול להיות. רגע, שנייה, אני רוצה את השאלה, את השאלה. אם אני במצב שאני לא צריך להביא כלום, אין שאלה, נכון? אני מבין להביא את השאלה. אתה צריך גם שאלה. אולי אתה רוצה, אתה לא צריך, אבל אתה רוצה. זה משהו, עם כל ההיבטים אני. גם כשאתה לא צריך, עדיין השאלה, האם להביא משהו? אני לא צריך, אבל אני רוצה להביא משהו. לא, מנקודת מבט של השואל. גם משנה. לא, תקשיב, גם כשאתה לא צריך, עדיין יש אופציה של יכול, רוצה, מעוניין, מעדיף. גם כשאתה לא צריך, עדיין יכולה להיות שאלה. מה ההבדל? אם אתה צריך, זה מחויב. אם אתה צריך, מחויב שאתה צריך להביא משהו, אז אין שאלה. למרות שאתה יכול לשאול, אפשר לא להביא משהו? שבמובן של אם כבר הביאו משהו. אבל אתה לא צריך לשאול להביא משהו, כן, אתה צריך להביא הכל. עכשיו, אם אתה לא צריך, אז יש לך הרבה אופציות. מי שצריך, אין לו אופציה לא להביא. מי שלא צריך, יש לו אופציה עדיין להביא. הוא שצריך להביא, לכאורה, מה ההבדל בין צריך ללא צריך? הנה, זה גם כמו מעניין. אחד צריך, השני לא צריך. אבל זה לא ההפך שלו, בדיוק. כי הוא שצריך להביא, אין לו עוד אופציה, הוא צריך להביא. הוא שלא צריך להביא, הוא יכול להביא. הוא לא צריך להביא, הוא יכול להביא. לכאורה, צריך, לא צריך. לא, לא, אבל הוא צריך, אין לו אופציה. הוא לא צריך, יש לו אופציה. לכן, הוא שצריך להביא, אין לו מה לשאול, הוא צריך להביא. הוא שלא צריך להביא, הוא שלא צריך להביא, הוא יכול להביא. אז הוא עדיין יכול לשאול שאלה. רק שלא יגיד מישהו ישאל, לא להביא. אתה לא צריך להביא. ויש בזה, רגע, ויש בזה עוד היבט מסוים, כי הרבה פעמים השאלה, עוד פעם, תלוי בהקשרים, הרבה פעמים השאלה היא על מה שנראה ברור מאליו. כאילו, אם ההיגיון אומר שתביא, אתה לא תשאל להביא, אתה צריך להביא. אתה תשאל לא להביא משהו, כאילו במובן של כבר יש את משהו שאני לא צריך להביא אותו. אבל אם נגיד לדוגמה, אתה לא צריך להביא, אז אתה תשאל להביא. עוד פעם, אתה הבאת מה אמרתי? אם אתה לא צריך להביא... סליחה, אם אתה נגיד צריך להביא דברים, נגיד יש איזה אירוע, אתה צריך להביא דברים, אז אין היגיון לשאול, להביא? כן, זה הדיפולט. כאילו לא שואלים על הדיפולט. כאילו, להביא? צריך להביא, מה אתה שואל? אם כבר תשאל, האם יש משהו שאתה לא צריך להביא? כאילו במובן של אם יש כבר משהו שהביאו לפניך. עכשיו, לעומת זאת, אם אתה לא צריך להביא, אז מה תשאל? צריך להביא? לא, סליחה, תשאל, לא להביא? מי אמר שאתה צריך להביא בכלל? אז תשאל, להביא? אבל בזו להביא... רגע, אני אומר, כאילו, אתה מסגנן את השאלה לפי המקום שהוא פחות ברור מאליו. זאת אומרת, אם זה ברור מאליו שצריך משהו, אז לא שואלים עליו, שואלים על ההפך שלו. הבנת מה אני מתכוון? כן. עוד פעם, זה תלוי בהרבה הקשרים, אני אבל אומר שיש פה עוד היבט של הניסוח של השאלה, עוד היבט, אוקיי? שההיבט אומר... שאתה בודק מה הדיפולט, מה ברירת מחדל. אם אני לא אגיד כלום, מה הוא חושב? ואז אין היגיון לשאול שאלה שהיא בעצם מה שהוא כבר חושב. כן. לפעמים כן. שהתשובה לה תהיה מה שהוא כבר חושב. לא יודע, אם הוא חושב שאני לא צריך להביא, נגיד. אז מה תשאל אותו? לא צריך להביא? לא. הוא חושב שאתה לא צריך להביא. כאילו זה, אתה שואל שאלה שאם התשובה, נגיד שהוא חושב שיש פה צבע אדום, נגיד לו, זה צבע אדום? כן, צבע אדום. צבע ירוק? אולי צבע ירוק. אתה שואל מישהו להזיז את הדבר, לא אם להשאיר אותו במקומו. מה שואלים? על שינוי. נכון. על דבר שהוא אפשרי עדיין. אם זה מחויב, אתה לא שואל עליו. תראה, בהיגיון, בוא נחשוב בהיגיון. נגיד שאתה לא צריך להביא כלום. לא צריך להביא כלום. עכשיו, מה תשאל מישהו? לא צריך להביא? אם הוא יגיד, אתה כאילו לוקח את האופציה הדיפולטית, הברת מחדל, אתה מוסיף לה סימן שאלה. עכשיו, אם התשובה תהיה כן, אז כאילו, מה שאלת? מה רצית? כמו, יש פה קיר? כאילו, מה אתה רוצה? יש פה פיל, זה שאלה. קיר זה לא שאלה. כאילו, אתה לוקח את הדיפולט. זה לא הגיוני לקחת את הברת מחדל ולהלביש עליה שאלה. מה ההיגיון? זה כבר ידוע. אתה שואל על האופציה הלא הגיונית. יש פה פיל ויש פה קיר. קיר אנחנו יודעים שיש. כמו שאתה אומר, אתה יושב משהו על הכיסא, אתה אומר, אני לא יושב על הכיסא? כן, זה יותר הגיוני.
מה נראה לך שאני לא יושב על כיסא? ולא יודע, מה נראה לך שאני יושב על כיסא? עוד פעם, עוד פעם. זה אין היגיון כל כך לקחת דבר שהוא ידוע, שלא יצויר שהיית זורק את השאלה לחלל האוויר, מה היו מניחים? נגיד, תראה, בסוכר, נגיד, לשים סוכר או לא, אתה לא יודע, יש כל מיני יכולות, כל מיני, לפעמים, לפעמים גם מוסיפים את ה-או לא, לפעמים גם מוסיפים את ה-לא הזה. נגיד, אמרנו שהוא לשים סוכר או לא, אתה כן מוסיף את ה-לא. אבל אם אומר משהו אחר, אם נגיד, נשאל סתם שאלה, יש פה קיר? כן. אז אין היגיון ולשאול, יש פה קיר? אלו, מה היגיון? אנחנו יודעים שיש פה קיר. עכשיו, אז לדוגמה, אם אתה נגיד, צריך להביא דברים, אני צריך להביא דברים, מה אתה רוצה? אנחנו יודעים שכן. עכשיו, לדוגמה, אם אתה לא צריך להביא דברים, אני לא צריך להביא שום דבר, אנחנו יודעים שכן, מה אתה רוצה? אבל אם נגיד אתה, נגיד צריך, אז יותר הגיוני לשאול, תגיד לי, אני לא צריך? כאילו, איפה יש יותר שאלה? איפה יותר חווים, איפה השאלה יותר ברורה? כי כשאתה שואל שאלה, המטרה היא שגם הבן אדם השני יבין מה השאלה. עכשיו, לכן אתה הרבה פעמים מציג לו את ההפך מהברור מאליו. אתה הבנת מה אני אומר? לפעמים כשאתה שואל שאלה, יש פה המון היבטים וקשרים, אבל לפעמים כשאתה שואל שאלה, המטרה שלך שהשני יבין מה השאלה. עכשיו, אם אתה תיקח דבר שהוא יודע שזה ככה, ואתה תשאל אותו על זה, הוא לא הבין את השאלה, הוא לא ראה את האופציה הנגדית. לכן אין היגיון לשאול אותו דבר שהוא, על משהו שהוא חושב שזה נכון, לשאול, תגיד לי, זה נכון? מה ההפך? לכן הרבה פעמים שיש משהו שמישהו חושב שזה נכון, ואתה רוצה לשאול שאלה, אתה אומר לו, אולי ההפך. אתה הבנת מה אמרתי? מה הבנת? כאילו, הדבר שברור לבן אדם, אתה לא יכול לשאול עליו. אתה לא יכול לשאול אותו על זה. אתה יכול, אבל זה יהיה פחות שאלה. כן, פחות... פחות חווה את השאלה, זה כמו... הוא לא מבין מה אתה רוצה. הוא פחות מבין את הספק. לכן אתה אומר, במצבים כאלה, יותר מתאים לשאול, האם זה ככה בכלל? לא, או לשאול את ההפך, או לקחת את האופציה ההופכית ולשאול האם היא נכונה. רגע, ואיך זה? הרבה פעמים אתה לא עושה את זה, למה? כי אם אתה תשאל את ההפך, זה יראה מוזר מדי. אז אם יש לו מספיק ספק על הנוכחי, אתה כבר שואל על הנוכחי. אם נגיד מישהו יודע משהו, וזה ברור לו שזה נכון, והוא לא רואה את ההפך, אין היגיון לשאול אותו האם זה נכון, כי הוא חושב שזה נכון. תשאל אותו על ההפך. לעומת זאת, לפעמים אם אתה תשאל אותו על ההפך, הוא לא יבין מה שאלת, כי זה, הוא לא חושב שאפשר לשאול שאלה כזאת. לכן לפעמים אתה יותר תשאל אותו על הדבר עצמו, אם זה נראה לו נכון או לא. נגיד בדוגמה שלי, יש פה קיר, איך זה מתלבש? נגיד, אני מסביר עוד פעם. נגיד, אני אתן לך דוגמה. נגיד שבן אדם, נגיד תשאל מישהו, יש פה קיר? הוא יגיד, ברור שכן. כאילו, מה השאלה? מה, יש לזה הפך? אז אתה אומר לו, יש פה פיל? אתה מבין? בשביל שהוא יבין מה השאלה. כי אם תגיד לו, יש פה קיר, הוא אומר, ולא מה. כאילו, מה רצית? לעומת זאת, יש מצבים, נגיד שהוא... נגיד, אתה יכול לשאול מישהו נחמד לך? עכשיו, שאז נגיד, הוא לא יודע... זאת אומרת, במקום זאת, אתה יכול לשאול אותו, אתה סובל? אני בא להגיד שיש מצבים, שאם אתה תשאל אותו ישר על ההפך, הוא לא יבין מה רצית בכלל. לדוגמה, נגיד, תשאל אותו, יש פה פיל? איזה פיל הגיע לפה? הוא אומר, אתה בטוח שאתה רואה את הקיר? אז אתה כאילו שאלת את השאלה על הצד החיובי, אבל זו שאלה יותר ברורה. מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שיש פה עוד היבט נוסף. ההיבט הנוסף הוא שכשאתה מסגנן את השאלה, אתה גם רוצה שהשני יבין מה השאלה. עכשיו, הרבה פעמים אם אתה תגיד לו את מה שהוא כבר חושב, אם הוא בטוח בזה ב-100%, הוא לא יראה את ההפך. אז הרבה פעמים אתה אומר, עדיף שאני אקח את מה שהוא כבר חושב ואוסיף רק מילת שאלה, זה יותר ברור מאשר אם אני אגיד לו את ההפך, כי הוא לא יבין איך ההפך הזה הגיע לשם. לעומת זאת יש מצבים שאם תגיד לו משהו, הוא אומר, לא הבנתי מה השאלה. לא בגלל שהוא לא חושב שיש הפך, אלא בגלל שהוא לא חושב כאילו על ההפך. אז אתה אומר, טוב, בוא, אני אגיד לו את ההפך. מה זה בעצם אומר? שהמהות היא שאתה מנסה ליצור אצל השני חוויה של שאלה. ואתה אומר, איפה הוא יחווה יותר טוב את השאלה? עכשיו, יש פה עוד היבט שלפעמים גם מה אתה רוצה שהוא ייתן לך תשובה. לפעמים אם אתה רוצה שהוא ייתן לך תשובה מסוימת, אז עדיף, אז אתה אומר, מה הוא חושב בראש שלו, בוא נשאל אותו את זה, ואז יהיה לו יותר קל להגיד לי כן, מאשר להגיד לי להתנגד למה שאני אומר, לדוגמה. הבנת מה אמרתי? אני אומר ככה, יש מצב שאתה שואל מישהו שאלה, ואתה באמת רוצה את התשובה האמיתית.
ואז אתה תשאל את השאלה בצורה הברורה ביותר, וזה עכשיו חיברנו את זה לנושא הנוסף, כשאתה שואל את עצמך שאלה, נגיד אתה שואל את עצמך שאלה, אתה שואל את המציאות שלה, אתה שואל את העולם שלה, אוקיי? עכשיו השאלה היא כזאת, האם אתה באמת רוצה את האמת? כי אם אתה באמת רוצה את האמת, אתה צריך לשים את שני הצדדים אחד ליד השני לחפש מה האמת, אוקיי? אבל הרבה פעמים אתה לא באמת רוצה ששני ייתן לך את התשובה הניטרלית, אתה מעדיף שיתן לך תשובה אחת. ואז אתה אומר, אוקיי, מה אני חושב שהוא חושב? מה אני חושב שהוא רוצה לענות? ובוא נדחף לו את זה לתוך השאלה ושהוא יגיד לי כן. כי הרבה פעמים יותר קשה לבן אדם להגיד לך, לא, אני לא רוצה, הוא יגיד לך כן. כי להביע התנגדות זה קשה. כשמישהו אומר לך משפט, אתה צריך להגיד לו, לא, אני לא רוצה, זה מכניס אותך לקונפליקט. נבין, אתה אומר, בוא נגיד לו כן ונסגור, למה נתבקר? בוא נגיד כן וזהו. עכשיו, אם אתה יודע שהוא יש לו נטייה להגיד כן, ואתה רוצה שיתן לך תשובה מסוימת, אז תשאל אותו את, את מה שאתה רוצה שהוא ייתן לך, אתה תסגנן את זה לפי מה שאתה רוצה שהוא ייתן לך כן. עכשיו, כשאתה שואל את עצמך שאלה פנימית, אתה צריך לראות האם אתה באמת שואל את השאלה ואתה באמת זה, או שאתה גם דוחף עצמך את התשובה בשביל למצוא שזה ככה. משהו מסוים. אם אתה רוצה לעצמך מניפולציות. עכשיו, אני אשאל לשאול משהו. כן. ממה נובע, איך, אני לא מבין, איך יש הבדל כשאני אומר לו את הדבר או את היפה שלו? אם זה אותו דבר, בדוגמה של הקרנגיז. אם זה אותו דבר, אז אני מסביר לך, אתה פעם עשית לנו את הקטע הזה עם החי ומת, אתה זוכר? נכון, נכון. ותסתכל, זה לא בדיוק אותו דבר. תראה, אני אסביר לך עוד פעם, יש דברים שהם יש או אין. יש רק שתי אופציות, יש ואין. למרות שאנחנו יודעים שיש גם את האופציה השלישית, של אין הבדל בין השלם. אבל בעיקרון, יש ואין. בסדר? במקרים כאלה, אם אתה שואל גם יש, קיר, אז הוא מבין שזה או יש או אין. מבין את זה. ופה תהיה התשובה כן או לא. וזה לא משנה איך אתה צובב את זה, הוא מבין שזה שתי אופציות. אלא מה, אתה עדיין תסגנן את זה בצורה היותר קלה, או בצורה שהשאלה יותר ברורה, או בצורה שאתה רוצה שתיתן לך תשובה, או וכו' וכו'. אבל המוח שלו, אם התשובה היא כן ולא, אז באמת, זה אומר לו יש, הוא הבין יש או אין. מה מבין את אותו דבר? לעומת זאת, הרבה מאוד שאלות, הם לא יש ואין. יש, אין, אולי, מומלץ, תלוי באיזה הקשר, באיזה עניין. ולכן, לפעמים כשאתה שואל בצורה אחת, זה לא בהכרח, כי אם היית שואל את המשמעות ההפוכה, לא בהכרח שם מבין את אותו דבר. כי זה לא תמיד יש ואין. אז מה שאתה אומר לשאלות מוגדרות, כאילו יש קיר, אין קיר, זה טוב, כאילו, אבל שאלות מופשטות יותר, שיש להם יותר... רגע, אני עניתי לא תשובה לשאלה אחרת. הוא אמר, האם כשאתה אומר למישהו, נגיד אתה אומר למישהו, הוא חי, אתה מבין, הוא לא מת. כן. הוא מת, הוא לא חי, זה ברור. כן. הוא אומר, אז לכאורה, אם אני אומר למישהו, יש קיר, הוא מבין במוח שלו, יש קיר או אין קיר. כן. לעומת זאת, אבל, זאת אומרת, אם אתה אומר לו, אין קיר, הוא מת, נגיד אם הוא אומר, תגיד לי, בתאונה הוא מת, בתאונה הוא חי? כן. זו אותו שאלה, מבחינתו שאלתי אותו שאלה. כן. לעומת זאת, אם אתה שואל מישהו להגיד, להביא לך משהו, זה לא בהכרח כמו אם אתה שואל אותו, לא להביא לך משהו. זה שני, זה שתי שאלות שונות, כי יש באמצע עוד אופציות. כן, הוא צריך להבין איפה, את היחס, אין לו את היחס אצלו בראש. כי יש עוד אופציות, כי זה לא כן, כי חי ומת הוא ברור. כאילו, אם הוא מת, אז הוא לא חי, ואם הוא חי, הוא לא מת. אם אתה אומר מישהו להביא, התשובה היא יכול להיות... אם אתה אומר, אם אתה שואל אותו במוגדר, האם אתה חייב שאני אביא לך? כן ולא. שם, אם התשובה היא כן ולא, אז אתה אומר לו, האם אתה חייב שאני אביא לך, או האם אתה לא חייב שאני אביא לך, בשניהם הוא הבין את אותו דבר.